שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של פודקאסט דרך המחשבה. הדמות שאנחנו הולכים לשוחח איתה היום הזכירה לי מישהי מהמקרא. אני רגע מצטטת לכם משהו, תקשיבו לזה. ותאמר רות, אל תפגעי בי לעזבך לשוב מאחרייך, כי אל אשר תלכי אלך ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהייך אלוהי. הסיפור פה הוא על רות המואביה שהייתה בתקופת השופטים, והיא החליטה שהיא לא רוצה לחזור לבית אביה ולחבור לעם היהודי הקטן שכנראה הרגישה שזה נכון לה. נעמי ליוותה אותה בתהליך הגיור, ובועז ומשפחתו ושבטו קיבלו אותה בזרועות פתוחות, כי הם זיהו את אצילות הנפש שלה, את היופי שלה, את החוכמה שלה, שהיא באמת יש לה כוונות טובות להתקרב ליהדות. ואמרתי לעצמי, חשבתי כמה באמת אנשים מתגיירים במדינת ישראל, והנתון הפתיע אותי. יש בכל שנה כ-3,000 מתגיירים חדשים, שהם רק 0.005% מהפוטנציאל. אומרים שזה בעיה חברתית שבגללנו אנשים שרוצים להתגייר לא מתגיירים. והכבוד הוא כולו שלי לראיין היום, לדבר, לשוחח, לא לראיין, את תימור דוד. להגיד אלקין, זה לך נוח, או רק תימור אקלין. דוד? תימור דוד אקלין. תימור דוד זה שם אחד בעצם. אז אתה חיברת את זה לשם אחד, אוקיי. כן, זה כמו מקף כזה ביניהם. אוקיי. תימור דוד. תימור דוד. הם קשורים, ניגע בשם. כן. תימור נולד כילד מוסלמי ביפו, והיום הוא יהודי כשר, ויש לו סיפור חיים מרתק. אז שלום, נעים מאוד, איזה כיף שהצטרפת. היי, נעים מאוד, תודה שהזמנת אותי, אני מעריך את זה. כבר אמרת השם שלי. איך היה כשהתחלתי לך על רות המואביה? התחברת ככה לדמות המקראית הזו? כן, אני כל שנה שואלים אותי את זה, את יודעת, כשמגיעה תקופת שבועות, אז אנשים מתחילים לשאול אותי כזה, כאילו, איך אתה מתחבר לרות? כאילו, כן, כן, אבל באיזשהו מקום, החג האהוב עליי זה דווקא פסח, כי יציאת מצרים זה עבורי, כאילו זה היה אירוע מרגש מאז ומתמיד, מאז שהייתי ילד, את יודעת, זה חלק מהסיפורים, את מבינה? אז אני גם גדלתי עם ילדות שהיא די תנכית, כי היה לי המון קלטות, אתה יודע, בשנות ה-90 היו לנו קלטות, עוד לא DVD אפילו, אז אמא שלי קנתה סדרה ארוכה של אנימציה שהייתה נקראת גיבורי התנך הגדולים, ואז משם בעצם אהבתי את כל הסיפורים, כי זה כבר סיפור וזה מצויר, ואתה ילד ואתה מתאהב בכל הדברים האלה, ואז אני לומד בעצם, כי למדתי במסגרת אסלאמית, אמנם כאילו למדתי בבתי ספר שהם נוצרים, אבל עדיין הבית שלי, אמא שלי מוסלמית עם חיג'אב והכל, והסבתות עם חיג'אב, וכל מי שבמשפחה הוא די דתי, אולי דתי לפי דעתי, אבל דתי, אבל ואז גיליתי בעצם שאותם סיפורים הם אותם סיפורים, כי באסלאם וביהדות זה באמת כמעט התקבק, וברור לנו מי הגיע לפני. ברור לנו מי התחיל את כל הסיפור הזה, אבל מוחמד התלבש על היהדות, וזה גם שאלות שמעניינות אותי, באמת, איך אתה, שאתה למדת כנראה את מה שאני מניחה, את מה שכתוב בקוראן ומה שהמוסלמים לומדים, מה דומה ואיפה הדברים שהם שונים. אבל בוא נלך רגע אחד למאזינים שלא מכירים אותך, קצת על העבר שלך. אתה נולדת ביפו, ילד מוסלמי, כמה אחים ואחיות יש לך? יש לי אחות אחת רק. אחות אחת, אז אתם כמו היהודים, לא כמו המוסלמים. לא, אמא שלי התגרשה כשאני הייתי אולי בן 3-2, והיא כאילו הייתה הרה עם אחותי, והוא לא היה שם, והיא גם לא התחתנה בשנית, אז זה עצר שם. זאת הסיבה שאנחנו רק שניים. תימור, אבל להיוולד ביפו זה בסך הכל באקלים, אווירה מאוד ישראלית, מאוד ליברלית, פתוחה. תתקן אותי, כי הפרצוף שעשית, מה היה שונה אצלכם? בוא תן לנו, תכניס אותנו לרוח התקופה שהיית ילד.
מה היה? כשהייתי ילד, אני יכול להגיד לך בוודאות שאת הישראליות לא מרגישים. יפו הייתה עיר ערבית כמעט לכל דבר, והיא ערבית בקטע של... אני לא יודע במספרים, כי כשהייתי ילד לא שמתי לב לדברים האלה, אבל הייתה נוכחות ערבית חזקה. היום יש נוכחות יהודית די חזקה ביפו, אני מרגיש אותה. אז זה עושה לי טוב. האמת שחזרתי לארץ לפני כמה שנים, ושמתי לב שיהודים עם כיפה וציצית מסתובבים פה על הרחוב, אמרתי כי זה בונה, זמנים השתנו, כי זה לא היה כשהייתי ילד, אף יהודי לא היה מתקרב לפה, זה היה מקום שונה לגמרי. אני זוכר רכבים שעלו פה באש, אופנועים שעלו באש, אני זוכר יריות כל שני וחמישי, אני זוכר על בסיס יומיומי, את שומעת שמישהו נפטר, נרצח, נדקר, ירו. אתה מדבר מבחינת פשע בין הערבים לבינם לבין עצמם. בינם לבין עצמם, כן. אנחנו מדברים על דו-קיום, אבל איך עושים דו-קיום מי שלא יכול להתקיים עם עצמו? אז שאלת השאלות וזהו, לא היה שם שום דבר שהוא, האמת שהכל היה אנטי ממסדי, אנטי ממשלה, אנטי מדינה. איך זה בא לידי ביטוי? הדבר הכי קלאסי, אפשר להגיד שאסור לשתף פעולה עם המשטרה, נכון? אם משהו קורה, מישהו נרצח מולך, את יודעת כאילו לאן הוא הלך לפחות, או בין אם הוא היה עם רכב או אופנוע או כל דבר, לא יודע, לא ראיתי, לא מכיר. אז יש את החוסר אמון הזה בין העם לממסד, למדינה, זה המשטרה, הכל, וזה בא לידי ביטוי, את יודעת, בדברים הקטנים ביותר ביום יום, בדיבור, בגישה, בזלזול, בצורה, רואה טלוויזיה ואת זורקת הערות, או אם את עכשיו שומעת על משהו שקרה ואת מגיבה על זה, אז לא היה סושיאל מדיה, אז אם את מגיבה זה פשוט ככה, אז זה לא היה שום דבר, לא בקטע של דו קיום. או איזה סוג של תגובות למשל אמרו על הישראלים, על היהודים? הרי יש איזה סיפור שבחברה הערבית מספרים אותה והיא רצה מאחד לשני, אז מה זה הסיפור הזה? יש את הפן הדתי, ויש את הפן היותר לאומני. אז הפן הדתי זה כל הסטריאוטיפים הדתיים יותר, של פשוט לספר סיפורים של דברים איומים שיהודים לכאורה עשו למוחמד, כמו זרקו לו זבל מחוץ לבית כל יום, ואז מוחמד כי הוא כזה נביא חנון ורחום וזה, היה לוקח את הזבל ומנקה עבורם, ורוצים להראות אותו כאילו הוא משהו, את מבינה? ואז ביום מן הימים הפסיק להיות זבל בחוץ, אז הם הולכים לשכן ומגלים שהוא מת, אז הם נותנים לו קבורה, דאור ראיתה. אז כן, מוחמד הוא אהב את התורה, הוא למד אותה, היה לו עותק של התורה מלסתם, לא ככה באו לו כל הסיפורים, הוא הכיר אותם, הוא למד אותם, לפרטי פרטים. הוא כתב בתקופה ההיא, אפילו לא הייתה ספרות כל כך לפני הקוראן. בתקופה ההיא עדיין הערבים לא היו כותבים. כל מה שהיה להם, היה להם שירה, מוזיקה וכולי, אבל לא היו להם כאילו ספרות, ספרים. הם היו בתקופה שנקראת אל-ג'הליה, שתקופה שלפני שהם התחילו להיות יותר אינטלקטואלים ולהיכנס לזה. זה היה לפני 1400-1500 שנה. ואז בעצם הוא התבסס על הכתבים של היהדות, ומשם הוא התחיל להתגלגל. עכשיו, תתקן אותי אם אני טועה, שבהתחלה הוא כן רצה להיות... שהיהודים יהיו המאמינים וילכו אחריו, והקוראן התחיל דווקא בפרקים מפוארים ויפים, ובאיזשהו שלב כשהוא הבין שזה לא קורה, אז הכתבים שלו השתנו לעוינים ואלימים וקשים, זה נכון? כן, הוא היה סוחר, הוא היה איש עסקים, הוא התחתן עם מישהי שהייתה 25 שנה פלוס, יותר מבוגרת ממנו. עשירה. לא, חדיג'ה. עשירה, אני אומרת, היה לה הרבה כסף. עשירה. חשבתי שאתה אומר, קוראים לה עשירה, אני אומר כזה. חדיג'ה, והיא כן הייתה עשירה, היא פינקה אותו, ומשם הוא המשיך להצליח. בשנים הראשונות שלו הוא לא הצליח לגייס מאמינים, היו לו אולי 12, אולי עד 20. אף אחד לא ממש האמין בו, אף אחד לא קנה את הסיפורים האלה. אבל כנראה היה לו קול יפה,
אני מאמין בזה. אני חושב שהיה לו קול יפה, והיה לו את הקטע של השירה. אם את שמה לב שיש אנשים חזנים, מוסלמים, שעושים את הקוראן בצורה כל כך יפה, שאת אפילו לא חייבת להבין מה אומרים שם, זה פשוט נשמע לך יפה, ורוחני ונעים כזה, נכון? אז אני מאמין שהוא היה אחד כזה, ואז הוא התחיל להקריא להם את הדברים, ואז הוא התחיל כזה לסחוף אנשים אחריו באיזשהו שלב, כי היה לו קשה מאוד, הוא גם עבד אלים אחרים, אני תמיד חוזר על הסיפור הזה, היו לו כמה אלים, האמת שלא היו לו כמה אלים, פשוט הייתה תקופה שבה הוא היה ממש נרדף, רדפו אחריו, רצו להרוג אותו, כל מי שהיה שם באדמה איתו, ואז... הוא בא והוא התחיל ממש לפאר ולתת קדושה וגדולה לשלושת האלים שהם היו עובדים, שהם היו פסלים, כי הוא חש סכנה לחייו. אז הוא התחיל להתפלל. הוא עשה עבודה זרה, עסק בעבודה זרה, ואז באיזשהו שלב הוא מחק את זה מהקוראן, כי זה היה כתוב שם, זה היה מתועד, ואז באיזשהו שלב שינו את הקוראן ומחקו את זה. האמת, לא שינו את הקוראן, זאת אמירה קצת מסורבלת, כי יש סיפור עמוק מאחורי הקוראן, ואיך הוא בעצם נכתב, כי בהתחלה הוא לא היה כתוב. תקופה ארוכה מאוד מאוד, כל מי שידע את הקוראן, ידע אותו, הוא זכר אותו בעל פה, כי כולם למדו אותו בעל פה. אז הם היו מעבירים. עכשיו, באיזשהו, אז כל אחד היה לו את הקוראן, וכשהם היו יושבים, ואז משווים בין כל אלה, או שאחד היה חסר לו משהו, או שאחד היה מוסיף. אז זה לא באמת, כמו שהם אומרים, שזה מעולם להשתנה. כי זאת אחת ה... לא יודע איך לקרוא לזה, אנקדוטה, אבל כשהמוסלמים באים לתקוף, הם אומרים, לכם יש גרסאות, כל כך הרבה תרגומים, כל כך הרבה זה, לנו יש רק אחד, אבל זה לא נכון, כי היו כמה וכמה, ואני זוכר, אני חושב שזה האות'מן, שבעצם לקח את כל הקוראנים, והוא הורה לשרוף את כל הקוראנים האחרים, והוא השאיר אחד. והבנתי גם שהוא ערך את זה, גם בצורה מסוימת, שקודם, אפילו לא בסדר כרונולוגי, אלא לפי... כל הפרקים הארוכים בהתחלה, אחרי זה הקצרים, וגם אומרים שזה כתוב באיזו צורה של קצת כמו שירה, או משהו פזמונאי כזה, הפסוקים שם. אז כנראה זה קצת מסביר את מה שמוחמד באמת היה לו אולי איזושהי יכולת מוזיקלית מפותחת. זה משהו שכרגע מהדברים שאתה אומר. אז באיזה שלב הבנת ש... רגע, שנייה, משהו לא מסתדר לי, אני צריך לטור ולחפש את עצמי, והבנתי שגם טסת לחול, כאילו כל פנימי כזה שקרה לך מה, אני צריך לחפש משהו אחר, משהו מהדהד בי מבפנים, איך זה קורה? טטור, אהבתי, אבל לא טטור, אחרי עיני חם. אז... אני עזבתי את הארץ בגיל 17, כי לא ראיתי עתיד פה. אני אגיד לך את האמת, אני הייתי די, איך אומרים, נוכח. הבנתי את הכל, לא ראיתי דברים בצורה שבה אחרים כאילו רואים אותם. ידעתי שהמצב מסובך מאוד, שזה הרבה יותר מסובך ממה שאנשים חושבים, או חושבים שהם יודעים. המקום הזה הוא לעולם לא יפסיק להיות יהודי. מדינת ישראל תמיד הייתה ותמיד תישאר אדמה יהודית, היסטוריה יהודית. לא משנה איזה שם תדביקי למקום הזה או איזה שליט תשלוט פה, אף אחד לא יוכל לבוא ולשנות את ההיסטוריה. זה פשוט... זה... על זה אני מוכן, אפשר להתווכח, במיוחד מאז פרוץ המלחמה, אנחנו כולם מתווכחים על ההיסטוריה וכולם ממציאים אותה מחדש ומשכתבים אותה. כן. אז אני התחלתי להבין את זה בגיל כזה, ואז התעסקתי, אפשר להגיד, אני לא יודע אם לקרוא לזה אקטיביזם, כי זה רק דברים אונליין. אז הייתי בצד השני, נכון? הרי אני בא מהצד השני, אז הייתי בצד השני, ואני לא מבין כלום, אני רק יודע ש... כאילו, סליחה על השפה, כי אני יודע שהערבים זה חרה, כאילו, גדלתי איתם, אני חייתי ביניהם, אני ראיתי הכל, טיילתי ביניהם בכל מקום, אז אני יודע מה זה. אז אמרתי לעצמי, אבל למה אני רואה תינוקות מתים? עכשיו אני כבר לא מתחילה להפעיל, את מבינה? את לא יכולה להבין כלום, אז את הולכת ואת נהיית פתאום אקטיביסטית. מתחילה לרשום ולהגן, למה אין כזה, כמו אנשים האלה שהיום דורשים הפסקת אש. נכון? עכשיו, את לא תופסת את זה שיש שם משחק ציני ביותר, שהם פשוט מגדלים אותם כמו
חזירים לטבח, פשוט מגדלים אותם, והם קובעים להם תאריך, כל אחד שנולד, יש לו בנדנה שהם שמים לו, ומתחת לבנדנה של החמאס, מאחוריה, יש לו מדבקה כמה זמן הוא יחיה. כי הם לא, הם שולחים אותם למות. חמאס. אז, אני אומר את זה בקטע מטאפורי, מטאפורית. מטאפורית. כן, זה תרבות מוות, זה פשוט אין קדושה לחיים. הם מקדשים את המוות יותר מהחיים. לכן זה קצת מצחיק אותי לפעמים, כשאנחנו רוצים להניש אותם בעונש מוות. אז זאת המתנה שהם רוצים אותה כל כך, הרי בג'יהד, האמונה והתפיסה בג'יהד, היא שאם את מתה בזמן שאת עושה ג'יהד, את לא מתה. את חוזרת לחיים באותו רגע, ואת חוזרת לעשות עוד ג'יהד. העיוות הזה, אז כאילו הם לא הופכים מהמוות, הם, אני צופה יום יום, אני יושב על כל הסרטונים הארוכים ביותר שאפשר, וגם הקצרים, מכל מה שהיה באוקטובר השביעי, השביעי לאוקטובר, ואני מסתכל עליהם, אף אחד מהם לא חשב שהוא הולך לחזור הביתה בחיים, הם כולם יצאו ואמרו כזה, אנחנו נהרוג כמה שיותר, נרצח, נשרוף, נעשה כאילו כמה שיותר נזק, נכבוש כמה שיותר. הוא צועק, שילכו 2,000, שילכו 10,000 למען האסלאם, שילכו. הלוואי, והיה לי שידור חי שאנשים מאז יבואו, תאמין לי שהם היו רודפים אחריי. זאת המציאות. המציאות היא גם, אני חושבת שעושים הפרדה, הרבה עושים הפרדה מאוד ברורה בין הפלסטינים, סליחה, אני אחדד את זה, בין האזתים לבין החמאס. ובעצם מה שאתה אומר, אין הפרדה, כולם זה חמאס. בוא נפרק את זה קצת, בוא נחדד את הנקודה הזאת, למה כולם זה חמאס? אם אתה מסתכל בענה הזאת, זהו. כולם זה לא חמאס, אבל כולם זה לא החברים שלך. כולם זה לא, הערבים לא רוצים שאף אחד ישלוט מעליהם, הם רוצים, הם, אתה יודע, זה יותר כזה קומוניסטים, רוצים שכולם יחיו פחות או יותר באותה רמת חיים, והם לא רוצים שמישהו ישלוט בהם, הם לא רוצים את זה, אבל אין דבר כזה בעולם הנוכחי, מישהו חייב לשלוט בך, וכל אחד שישלוט בהם, הוא, או כמו הפצצה המתקתקת שיש לנו פה ביוש, יש לנו פה את החבר'ה של אבו מאזן שפשוט מאמנים אותם, הם חיים טוב, חיילים, ג'יפים, נגמשים, מה אין להם שם? יש להם צבא בגדה המערבית. צבא. אני בדיוק היום אמרתי שאני מפחדת מאיוש יותר מעזה ויותר מלבנון, אני חושבת ששם זה הולך להיות פצצת אטום שעוד רגע מתפוצצת עלינו, ואנחנו עדיין לא מבינים את זה. אני חושבת ש... הרי משנות ה-90, כל הדרג הביטחוני, גם משבק, רמטכ"לים, גם בדרג המדיני, היה לנו איזושהי הבנה שאם נעשה להם מופע של כוח מכל מיני סבבים, גם מול החיזבאללה, דרך אגב, לא רק מול חמאס, אז הם יבינו שלא כדאי להתעסק איתנו, כנ"ל גם אמרו את זה על ערפאת, ערפאת הבינו, זאת אומרת, אמרו שלא משתלם לו לעשות טרור, התפיסה הזאת שלנו שאם מישהו טוב לו ונעים לו והוא מגדל ירקות בגינה ורואה סרט ב-yes בערב, אז הוא לא יקום בבוקר לעשות טרור. איפה אנחנו עדיין מפספסים, תימור? כאילו עדיין אני שומעת אנשים שלא נפל להם, הסימון הוא תקוע גם אחרי השביעי לעשרה. איפה הפער לדעתך? זה אחד הנושאים הכי כואבים שיש, כי זה באמת, זה בלתי נתפס. זה בלתי נתפס. סליחה. ראיתי גם את הרעיון עם זאת ששבה משם, ואמרה שהיא מאמינה שעדיין יש עם מי לדבר, ושאלו אותה עם החמאס, ואומרת לו, כן, גם עם החמאס, זה לא יאומן. זה פשוט לא יאומן. אני לא יודע איך, מה להגיד את זה בלי לשמה אנטישמי. מה, זה עם שאוהב להחיד את עצמו? איך זה קורה? כאילו, למה זה קורה לנו? למה יש את האנשים האלה שאשכרה רוצים שהמקום הזה יאבד, כי... כן, סליחה, דבר. לא, זה בסדר, כי זה פשוט מפתיע אותי כל פעם מחדש, אני אמת שאני, זה גם נושא שהוא מאוד מאוד כבד לי, כי השאירו אותי ממלא קהילות באינטרנט וכולי, שהן מנוהלות על ידי אנשים שהם באים מהצד השמאלי של המפה הפוליטית, ופשוט לא מרשים לי לעלות דברים, כי אני אומר את זה, אני מסביר לאנשים כל הזמן, שאין לי מי לדבר שם, זאת צצה מתקתקת, אנחנו,
אנחנו מתמודדים עם משהו שאנשים אפילו לא מודעים אליו. אני שבוע, ממש שבוע לפני האוקטובר השביעי, באוקטובר הראשון, שמתי, העליתי איזה וידאו קצר, בו אני מראה פלסטינים שיושבים על הלייב בטיק טוק, ומתצפתים על מחסומים. כאילו זה היה לי מוזר, כאילו איך הם יושבים על, בטיק טוק, וכנראה כל אחד פשוט רושם, ויש להם כנראה איזה קבוצה כלשהי ושם, מחסום ככה, מחסום תולקרם, מחסום זה, והם פשוט הם מתצפתים, הם רואים איך הם זזים, אם הם מתעייפים, אם הם הולכים, לאן הם הולכים, זה, ואז קורה מה שקורה. אתה מדבר על, על פלסטינים בעזה? לא, גם באיוש. ביוש אני יודעת, יש קבוצות שלמות שלהם שהם מתצפתים על היישובים היהודים וכל הזמן מעבירים את המידע הזה. אבל תראה מה אתה אומר פה, אני תכף גם מדבר איתך, שאלית על הר הבית, מסגד אל אקצה, ואנחנו תכף נדבר על זה. אתה יודע מה, בוא נדבר על זה. אני מתחרט שעשיתי את זה. כן? שאלתי להר הבית, כן. מתחרט למה? אני חושב שמה שנגרר לאחר מכן לא היה שווה את זה, כל החקירות, כל הפעמים שהייתי צריך לנסוע לירושלים רק בשביל זה, לנסוע, ללכת לתחנת משטרה, לחזור לפה, ללכת ולנסוע ולחזור, זה היה פשוט מיותר, כאילו אם הייתי יודע שהמשטרה תבוא ותעשה את כל הדברים האלה, לא הייתי עושה את זה, את מבינה? כאילו למה שאני אעשה את זה לעצמי? רק בגלל הטרטור של המשטרה, שהם הדריכו שמיר את השטח? כן. הם אמרו לי, תשמע, אין לנו בעיה איתך, אנחנו הבנו, בסדר, אבל אנחנו מאמינים שהנוכחות שלך, כן, תביא את השטח. זה מסגד אל-אקצה, שנחשב היום המקום, נראה לי, השלישי הכי, המסגד השלישי הכי קדוש לאסלאם, אחרי המסגד שנמצא במכה ובאל-מדינה. ואני הבנתי שהיה איזשהו משהו גם כן בהיסטוריה, שאיכשהו השכתבות ההיסטוריה מחדש, והפכו את מסגד אל-אקצה למסגד הכי, השלישי הכי חשוב לאסלאם. זה משהו שאתה גם מתחבר אליו, שהם יבטאו קצת את ההיסטוריה בעניין הזה? זאת היסטוריה שהיא די פלסטינית ירדנית. היא לא באמת מצליחה לעבור את החומות של, כאילו, היא כן ברמה העולמית, שיש לך את כל האנטישמים שנמצאים ברחובות ושונאים את ישראל ושונאים את היהודים, אז הם חלק מהדמגוגיה הזאת של פשוט לקחת דברים ולעשות אותם להכי מטומטמים שיש. זה לא חלק מהאסלאם. אלה שבסעודיה מבינים את זה, בערב הסעודית, אבל אלה שפה לא, כי מבחינתם זה משהו פוליטי. אז זה בעצם... אקצה זה הקצה, המסגד הרחוק ביותר, כביכול, זה שעל הקצה, אקצה. זה כמו ששיעה זה סיעה, אז כאילו שיעת עלי, זאת הסיעה של עלי. סונים ושיעם, כן. ועלי היה סוני. אז רגע, אז אם ככה, אם אנחנו מדברים על המסגד הזה, שזה משהו פוליטי, אז זה שבן גביר עלה להר הבית, זה באמת לדעתך מסכן, זה נפיץ, זה יכול לגרום למלחמת עולם, או שזה שטויות שאנחנו מספרים לעצמנו? זה סתם, זה שנאה זולה לדעתי. כל מי שמתעסק בזה יודע שזה ממש לא נכון, הם לא מחפשים תירוץ לבוא ולהרוג אותך, או לבוא ולנסות למחוק את המקום הזה, זה את המניע שלהם הם קיבלו כשינקו אותו מאמא שלהם, עוד כשהם היו בחיקה, אבל זה רק בתקשורת שאנחנו עושים את כל הדברים האלה, ואנחנו נותנים להם את החומרים האלה, ואני חושב שזה מאכזב, זה ממש מאכזב. אני אתמול צפיתי בסרטון בערבית שאלג'זירה הוציאו, וזה היה פשוט מזעזע איך אנחנו גורמים לעצמנו להיראות לא טוב במצלמה מולם. לקחו דברים שאהוד ברק, ראש הממשלה לשעבר, אמר בריאיון, התחיל לדבר על בונקרים שישראל בנתה מתחת לאדמה, והבונקרים מתחברים למנהרות. ואז אומרים לו כזה, איך אתה יודע את זה, ואז הוא אומר כזה, כי אנחנו בנינו אותם, ואז הם פתאום התלבשו על זה שהוא בנה, כשאנחנו בנינו את המנהרות, ואומר, מה זאת אומרת אתם בנית? אז הוא אומר כזה, we were running the place. אז עכשיו הם פשוט מסלפים דברים, כמובן, את מבינה? זה לא לזה הוא התכוון, הוא התכוון שישראל היא בנתה את הבית חולים,
שהיא בנתה גם את המרטפים, עוד לפני ההתנתקות, עוד לפני זה 40-50 שנה פלוס, אז הם הולכים ומנצלים את זה, ואז הם הולכים ומוקחים איזה כתבה מהארץ, שבו הכתב אומר שצהל ירה מההליקופטר על אזרחים ישראלים והרג אותם, וכאילו מה... כן, כאילו, מה זה קשור? מה זה המשפט הזה? מאיפה הוא? מאיפה הוא בא פתאום? עכשיו הוא מצוטט בכל מקום, הם מקשיבים, כל דבר שעושים פה, שאומרים פה, שמשדרים, הם מסתכלים, ויש לך ערבים ישראלים שעובדים איתם, ומזכורת, כתבים, עיתונאים, אנשים שהולכים ולומדים פה באוניברסיטאות, והם בעצם מוצאים את החומרים החוצה, הם עובדים עם כל הארגונים האלה, וזה מטורף. אני חושבת שדווקא בתקופת מלחמה אנחנו צריכים לדעת לסתום את הפה שלנו יותר ולשים לב לכל מילה שיוצאת כתובה או מדוברת או ברשתות החברתיות, ועיתון הארץ ראיתי את הכתבה שהוא גם נראה לי גם מתנצל או הסביר אחר כך, אבל זה כבר היה too late כי זה שותף בכל העולם, ואל ג'זירה וכל הרשתות הערביות אלופות בתרבות השקר נקרא לזה, לקחת חתיכת מידע ולסובב את זה. אבל השאלה, שוב פעם, זה לא אומר שמחר זה יקרה, אבל כשאתה בינך לבין עצמך היום, כשאתה כבר מכיר את שתי העולמות, גם את האסלאם, גם את היהדות, אתה יודע בדיוק מה קורה בארץ ישראל, בוא ננסה לעשות איזשהו משחק דמיוני, שנתנו לך להיות ראש הממשלה, ויש לך אפשרות לנהל את את הסכסוך הזה, את מה אתה עושה, איזה צעדים היית חושב שנכון לעשות, דווקא מתוך ההיכרות שלך. איך אני עושה את זה without getting canceled, מה שנקרא. איך אני עושה את זה, כי אני תמיד כשאני שואלים, זאת לא הפעם הראשונה ששואלים את השאלה הזאת, אבל אני בדרך כלל, I hold back, אבל את יודעת, כאילו, אני אגיד לך את האמת, אני קודם כל, הייתי מספח את כל הארץ, הייתי מפרק את הרשות הפלסטינית, אין דבר כזה שלטון ערבי בעזה, לא ביוש, לא בעזה, עזה חוזרת כולה שלנו, אנחנו מדברים על מלחמה קשה שתגבה, כאילו תגבה ממש המון חפים מפשע, כי... אין לנו מה לעשות, אנחנו נאבד מלא אנשים במערכה הזאת, את יודעת, אנשים לא החליטו שהם מתעוררים יום אחד, והם פשוט הולכים לעזה למות, הם פרצו לפה והם הביאו את זה עלינו. עכשיו, אם הם מקדשים את המוות ולא את החיים, והמוות לא מפריע להם, וכשאנחנו הורגים אותם אנחנו עושים להם טובה, כי הם חושבים שהם תכף חוזרים, אז לקחת להם את האדמה, זה הדבר היחידי שבאמת יכאב להם יותר מכל דבר. על כל פיגוע 10 שכונות, על כל, כאילו ממש, כאילו, ככה זה צריך להיות, המחיר של הטרור צריך להיות, עשית פה פיגוע הזו, איבדת את הזכות, אתה לא יכול להתקרב לפה יותר, ואני מתכוון לזה באופן טוטלי. אני התנגדתי לפני שנה, שיתפתי כתבה שבה מתחילים, אני חושב שזה היה גנץ, נכון? בתקופה של בנט, לפיד, גנץ, נכון? גנץ אישר להכניס עשרות אלפי עזתים שנכנסו לארץ לעבוד. והוא גם פירק את הכיתת כוננות ביישובים, בעוטף עזה. פירק כן. או הוריד משמעותית. לא ידעתי את זה. אבל אני כתבתי בקבוצה באוניברסיטה כזה, כאילו תראו מה זה, זה הולך פשוט להתפוצץ. אני דמיינתי תמיד סינריו שונה לגמרי. אני לא ידעתי שזה לא, אני לא חשבתי שזה בקנה המידה הזאת, שמה שהיה לפני חודש, אבל אני חשבתי שביום מן הימים, פשוט אותם אנשים שעובדים ילכו ויחפשו את האימהות שלהם, את החיות שלהם, את הבנות מהמשפחה, ובזמן שהם עובדים פה בארץ, יעשו לאחד אחד טלפון, שומע, אחותך פה, אמא שלך פה, אנחנו נעשה להם ככה וככה וככה וככה, אלא אם כן אתה רוצה להגן על הכבוד שלהם, לך תרוג מישהו, תדקור מישהו, אנחנו נוותר, אנחנו נקום ונלך. לך תעשה פיגוע. זה, זה, זה לא כזה רחוק מהמציאות, כי הם מסוגלים לזה, הם מסוגלים לאכזריות הזאת. אז אני... אז... אבל תימור, אם אנחנו כובשים אותם ככה, וכובשים את עזה ויהודה ושומרון, ומספחים את ארץ ישראל השלמה, נשאל אותך שאלה מתבקשת, מה עושים עם כל העזתים? מי שיתנגד, מי שלא ירצה לחיות פה, הוא יכול ללכת.
אם צריך לדחוף אותו החוצה, אז נחזיק לו את המזוודות ונדחוף אותו החוצה. ניקח אותו לשער. ואין מה לעשות, הם לא יהיו אזרחים בקטע המלא. יש פה את ההלכה. וההלכה אומרת שמגיע להם את כל הזכויות, חוץ מזה שהם לא יכולים להצביע, וזה לפי ההלכה. לכן אני חושב שזה בסדר, שיחיו, שיבנו בתי ספר, בתי חולים, שהם יהיו, תמיד חיו עוד עמים בתוך עם ישראל, הם תמיד היו שכנים פה, אין מה לעשות, תמיד כל השכנים ניסו לרצוח את עם ישראל ולהשמיד אותו, אבל זה אפשרי, אבל על מנת שזה יקרה, ישראל צריכה להיות חזקה מאוד, היא צריכה תמיד להיות חזקה, ולעמוד על שלה, לא להיות פריירית, לא ליפול במשחקים הקטנים האלה. אני לא רוצה להתחיל לדבר על העסקות של החטופים וזה, אבל זה כאילו... בוא נדבר על העסקות של החטופים, אם כבר אנחנו הזכרנו. אני לא מבין איך אנחנו מדינה כל כך עוצמתית, והיא מוציאה אותנו עם ככה, 10-12 חטופים ביום, משחקים יום שלם, כמו איזה ריאליטי, עושים לנו כל הדברים האלה, זה מגוחך. כאילו, הלו, אנחנו יכולים לשטח אתכם היום, תשחררו אותם עכשיו, כאילו אנחנו לא נפסיק, אנחנו, זה באמת צבא מאוד מאוד מוסרי, זה צבא, כאילו באמת הצבא הכי מוסרי בעולם, כי אני לא מאמין איך אפשר לפלוש למדינה ככה, ופשוט חודש וקצת וזה הכל, כאילו זה, מה, הורדנו בניינים, שכונות, עדיין עומדים על, חמאס דרך אגב עומדים עדיין על הרגליים, יש גדודים שעדיין מתפקדים ב-100% לא הייתה פגיעה אחת בהם. שלא נחיה בפליות. יש לך גדודים שלמים, שלמים שהורידו את המדים, ועכשיו הם מסתובבים ברחובות, ואת לא יודעת את זה. הם בכל מקום עכשיו. הם לא יכולים להיות עם מדים, עכשיו מסוכן מדי, הצבא על הקרקע. הם תכף יתחילו לראות בין האנשים, צהל יתחיל לראות חזרה, מלא אזרחים ימותו שם, יתחילו מלחמות קטנות, זה ממש יהיה כמו האינטיפאדה. זה... אני לפי, תשמע, אני לפי מה שאני קוראת על מזרחנים, אומרים שהעסקה הזאת מאוד החלישה את הלחימה, ואנחנו נחזור ממקום הרבה יותר גרוע ממה שהיינו לפני. הצלנו נציל 50 בנערו כנראה, חס וחלילה, כן, אני אומרת את זה, ואני, הלב שלי מתכווץ, אבל יכול להיות שימותו יותר ממה שהצלנו, שזה גם דעתך, שאנחנו בעצם מסכנים את החיילים ואת האזרחים בעסקה הזו? אנחנו מסכנים את כולם בעסקה הזאת, אבל... אנחנו חייבים להחזיר אותם, אנחנו חייבים להם את זה, אין דבר כזה, המדינה פישלה באותו יום, המינימום של המינימום של המינימום זה להחזיר אותם, והמדינה החזבה אותם באותו יום, זה היה באמת קרע בין העם לשלטון כולו, כאילו איך, מה, אנחנו חשבנו שיש לנו גבולות, שאנחנו מדינה עוצמתית, איך זה קורה לנו? היום אנחנו רואים כל מיני עדויות, מתצפיתניות, וכל יום חדשות 12 מעלים איזה קליפ לרילס שלהם, לסטורי, זה מעניין. אני ראיינתי פה בפודקאסט הזה את יגאל קרמון, שהוא נשיא של ממרי, והוא הגיע עם סרטון, והוא אמר, בספטמבר או באוקטובר יהיה פלישה של החמאס, הוא נתן להם סרטון במדויק מה יהיה, איך הוא ידע מה יהיה, החמאס עצמו צילם ושיתף ברשתות שזה מה שהוא הולך לעשות, הם אפילו לא היה צריך אמן, לא היה צריך שבק, היה צריך לפתוח את הרשתות, הוא אומר שכל המזרח התיכון מפיץ ברשתות הגלויות, בתקשורת הגלויה, סליחה, כל מה שהולכים לעשות, אפילו לא צריך להיות מתוחכם, רק צריך לקרוא. ואנחנו לא מספיק האמנו שהם יכולים להיות כאלה, כנראה. זה, אז שאלה שמאוד מעניינת אותי, אתה רואה איזה עם אנחנו מורכב? שעורף. אני מאוד אוהב את העם שלי, אני חושב שאנחנו התגלנו במלוא תפארתנו גם בתקופה הזאת, אבל אנחנו, זה לא פשוט להיות יהודי. ומוסלמים אולי זה קצת יותר קל להם, למה להיות יהודי, למה תימור, למה? מה? למה חיפשת הרפתקאות שהיה לך משעמם בחיים? לא, חיפשתי את האמת, לא מצאתי אותה באסלאם, למדתי את ההיסטוריה של הדת, למדתי אסלאם,
רציתי לדעת מי זה מוחמד, מי זה החבר'ה שלו, מי כל האנשים האלה, מה זה חליפה, מאיפה זה בא, המחליף שלו, רגע, לא, חשבתי שהוא הנביא האחרון, למה שהוא יחליף, ואז אני מתחיל לחקור יותר, למה כל הזמן אללה בקוראן הוא מדבר, הוא אומר אנחנו, ועשינו, ויצרנו, ובראנו, ואומר כזה, בוא נע, זה נשמע יותר מאחד, כאילו, אז... התחילו לעלות לי שאלות, ממש מלא מלא שאלות, שאלתי איזה מוסלמי אחד הייתי בחול, בתחנת אוטובוס, אני חושב שהייתי בן 18 או 19, אני שואל איזה מוסלמי אחד, היה פרסי, איראני, לא ידעתי את זה, אז לא יכולתי להבדיל, הייתי צעיר מדי, אז הוא בא והוא אומר לי כזה, אני מראה לו סורה מהקוראן, שהייתה די אלימה, ולא הבנתי אותה, אמרתי לו כזה, עכשיו אני מתחיל להתחזק שוב, כאילו לא קראתי את הקוראן כמה שנים, כמה שהייתי רק בן 18, אבל כמה שנים כאילו בתקופת הבית ספר, משהו כזה, היה לנו גם כאילו קוראן שיעור אסלאם בתיכון וכולי, אז כאילו הייתי צריך לפתוח וללמוד את זה. אז אני שואל את השאלה, והוא פשוט התפרץ, והוא פשוט קם בזעם, ואמרתי, אני רק שואל שאלה, כי מישהו שאל אותי, ואני לא יודע איך לענות לו. אני אספר לו, מישהו שהוא לא מסלמי, בא, אמר לי ככה וככה, אתם רוצחים, תראה איזה שם. ולא ידעתי מה לעשות, הרגשתי לא נעים עם עצמי, אני אומר לי כזה, הבן אדם, ככה הוא אומר לי. אז אני פניתי לאחד, עכשיו הוא ככה מגיב, אני אומר כזה, בוא נע, אני בבית משוגעים, מה קורה פה? אז התחלתי לחקור יותר בקטע אובססיבי של לצפות בהרצאות, דיבייטס שקשורים לדת, לאסלאם, כל המופעים האלה, כמו שיש את הרבנים שהם הולכים ובאים מלא אנשים לצפות בהם, לשמוע את המדברים, ואז עושים תפילות ביחד וכולי, אז יש דברים כאלה גם בעולם האסלאמי, אז הייתי צופה בהם, הייתי רואה מלא שטויות של דוקטור זכיר נייק, שהוא היה מסלף דברים כמו טוען שמוחמד מוזכר בתנך, בשיר השירים, מחמדים, הוא הפך את זה למוחמדים, והוא התחיל להגיד, כן, והוא התחיל להגיד, כן, ואז התחיל להגיד שאלוהים, אז כאילו ההים, אלוה זה האל, הים זה נימת כבוד, אז כאילו זה מוחמד עם אלוה, אז הוא ממש כאילו מפרט ונכנס, והקהל עומד ומוחק כפיים, מוחמד נביאנו, מוחמד נביאנו, אז זה, זה עולם מצחיק, מי שיודע ערבית ומי שיודע... צריכה רקע. אבל איך יש להם בכלל כלים... להתמודד עם העטפה השקרית הזאת, הרי הם לא יודעים, אז אם הוא אומר שהם מחמדים, זה מוחמד, הם לא יודעים עברית, הם לא יודעים מה באמת כתוב, אז בעצם זה מלחמה שהיא עבודה מראש, כי זה מוח שנשטף בשטויות, מה הסיכוי שהם יוכלו לנתק החוצה את זה? הרגע תיארת מה יש לנו בהסברה שלנו. אנחנו שוטפים לעצמנו את הראש בהסברה, אנחנו לא באמת עושים הסברה טובה לאנשים בחול. לא, אנשים כולם תומכים בפלסטין, בכל העולם. לאן שאת לא תלכי, כולם תומכים, כי אנחנו עושים עבודה כל כך גרועה בהסברה, לצערי הרב. יש בודדים שהם אולי טובים, אבל עדיין ברמה הכוללת, ההסברה שלנו היא על הפנים. במיוחד אם אני חדש בטיקטוק יחסית רק כמה חודשים, אני פשוט לא אוהב את הפלטפורמה הזאת, זאת כזו זירה מסוימת של טייפ מסוים של אנשים, ואני פשוט לא מתחבר לקהל הזה בכלל, אבל האלגוריתם שם הוא חזק, את פשוט נכנסת מלא צפיות, אם זה מושך אנשים, ואני רואה, אני צופה בלייבינג, אני ספציפית נכנס כל הזמן לראות מה פוליטי, אני מקשיב לערבים, אני מקשיב להם מדברים בינם לבין עצמם, זה מעניין אותי, אלה שיחות בין אנשים רגילים, שזה יותר מעניין אותי משיחות של פרופסור וזה, לא, אני רוצה לשמוע מה הם אומרים, מה הם חושבים, מה השפה שלהם, מה הדיבור שלהם. אז אני עובר שיחה, אני יכול פשוט מלא, אני יכול לעשות מלא דברים ובו זמנית להקשיב להם. אז יש איזה מישהי שאני ממש נהנה מהסטרים שלה, כאילו היא נאצית, טוטלי נאצית, עם ההחשמה, אבל כאילו, אבל זה מרענן לא לשמוע פילטרים, זה מרענן לשמוע אנשים שהם לא, they don't hold back, הם לא מתאפקים. הם כזה כאילו נכנסים עד הסוף, למחוק אותם, איפה הטנקים של המדינות ערב? איפה הטנקים, איפה אתם יא ערבים? היא צועקת, עכשיו היא דתייה, היא צועקת לקהל. לקהל שהיא נגד ישראל, אתה מתכוון?
ברור, היא מעזה. מעזה, לא, סליחה, פספסתי מאיפה היא, אוקיי. לא, היא מעזה, היא עזתית, דתייה, שונאת ישראל, עולה ללייב הזה, יש לה אלפי צופים, היא מגיעה למאות, כאילו אלפי צופים, אני אומר, כאילו בלייב, אם עכשיו היא יושבת שידור חי בטיק טוק, רק מדברת, אלפים, היא מגיעה ל-10,000, 15,000 איש. ופשוט זאת זירה שהיא גם די מעניינת, כי אני נכנס לשם ולוקח סאונד בייטס, ואני אומר, ביום מן הימים אני אעשה עם זה משהו. כאילו, הם מספרים סיפורים מעניינים. אני אוהב לראות את הוויכוחים ביניהם לבין עצמם, נגמר כשמאשימים אחד את השני בזה שהם כביכול משטפים. אתם, אל תגיד לי את החמאס, אתם חמאס, אתם המשטפים הכי גדולים, אתם החרפתם אותנו. והשני בעצם הוא מהג'יהאד. אז הג'יהאד וחמאס כזה רבים ביניהם, כאילו, אחד תומך ג'יהאד, השני תומך חמאס. אז הם מכירים את החדשות מהשטח, הם מבינים יותר ממה שאנחנו מבינים, כי לא כל דבר מתפרסם בחדשות. מה למשל רוח הדברים שלא מפורסם בחדשות והבנת מהשיח הזה? לא, יש להם מלא דברים, יש לך אנשים שחיים שם לדוגמה שסובלים בקטע הכלכלי מחמאס, מהמיסים שלהם, זה שהם לא יכולים לחיות טוב. עכשיו, הם לא אוהבים את ישראל, הם לא הולכים להפוך להיות ציונים בלילה אחד, כן? זה, כאילו זה לא יקרה. אבל כשבן אדם בא ופותח איזה דוכן איפשהו, ומתחיל למכור, ואז המאפיה של חמאס באה, תביא לי כסף או שנהרוס לך, ואז הם הורסים לו. אז אחד משתף סיפור כזה שקרה לי, מישהו שהוא מכיר, וזה, אתם ככה, אתם כביכול, אתם רק מנצלים אותנו, אתם רק זה, אז מעיפים אותו. או לפעמים כשבדווי עולה, זה מעניין. עכשיו נזכרתי בזה. בדווי פעם עלה ישראלי, זה הפתיע אותי, ברמות, ואני פשוט כשהבנתי כשהוא אמר מנקב מהנגב, כאילו זה משם, רצתי פה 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 פה, יאללה בוא נקשיב. מה הוא אומר? אתם לא רוצים להפסיק עם השטויות שלכם? אתם לא רוצים להפסיק כל הזמן לבוא, לעשות ככה לדוב הגדול, רק להצבן אותו? קחו, יש לכם עכשיו הזדמנות לעשות עסקה, זה היה לפני המלחמה. קחו, יש לכם עכשיו זמן לעשות עסקה, ותעשו את העסקה, תקחו את המקסימום. זה היה בגלל שערב הסעודית וישראל רצו לעשות את העסקה, סליחה. והם רצו כביכול להיות הצלע השלישית במשולש הזה, שפשוט נדבקים, ואומרים, תדרשו את כל מה שאתם יכולים לדרוש מהם, קחו את הכל, כי הם לא יתנו לכם כלום אחרי זה, אתם סתם תפסידו. אז הוא אומר, כזה, אנחנו לא מכירים במדינה הזאת. אז הוא אומר, כזה, גם אנחנו לא מכירים במדינה הזאת. ואני התפוצצתי מצחוק, אני שמעתי, כי הוא אומר, גם אנחנו, אבל אנחנו לא מטומטמים כמוכם. אתם מטומטמים, אתם חיים בזבל, כי אתם בוחרים לבחור בזבל, נותנים לכם, קחו, קחו, קחו את כל מה שאפשר, קחו. וזה באמת שם קצת פרספקטיבה, שופך קצת אור על מי כל האנשים האלה, שהולכים, מתגייסים, עושים למען המדינה, באיזשהו מקום, אומרים לך, אתם נותנים לי כלים, אני אשתמש בהם. וזה לא שהערבים לא הורגים אחד את השני כל הזמן, אז מה אכפת להם? ועוד גיבוי מהמדינה? זה, אם אני לא טועה, זה הבוגי יעלון, אבל אני לא בטוחה שאמר, אמר, יכול שאני טועה באדם, אבל זה היה מישהו בוודאות מהדרג הביטחוני הגבוה, שהעזתים סובלים מהחמאס, ובגלל שהם סובלים מהחמאס, הם ידחו את החמאס, הם לא ירצו, ואז החמאס לא יתפתח, והם ירצו את החיים הטובים, ובא גואל לציון, וזה קרס לגמרי הקונספציה הזאת. זאת אומרת, זה שהם סובלים מהחמאס, זה עדיין לא אומר שהם יבחרו בישראל או בדרך שלום, ופה זה נקודה חשובה. אסור לתת לערבים נשק, ובכל מקום, בכל מקום שיהיה גם נשק וגם ערבים, ובמקרה הערבים יוכלו לגעת בנשק, יהיה אסון. אסור, פשוט אסור. אני לא, תשמעי, יש לנו את זה גם פה במגזר, שיש מלא נשק שלא אוספים, כאילו, הם אוספים כמה שאפשר, אנחנו תמיד רואים סרטונים שמשטרת ישראל מעלה, אז אני לא חושב שאנשים לא עובדים, אני בטוח שאנשים עובדים, פשוט, אני לא יודע כמה זה אפקטיבי להמשיך לעשות את זה במתכונת הזאת, ולא ממש להרחיב ולעשות את זה, עכשיו קצת בעייתי, כי אנחנו במלחמה, אז אני לא יודע איך אפילו לדבר על זה, אבל זה גם יכול להתנקם, את מבינה? זה גם חשוב, זה קשה, אני לא הייתי רוצה להיות ראש ממשלה, אני לא הייתי רוצה להיות בעל, את יודעת, מישהו שצריך להחליט על כל הדברים האלה, כי זה קשה,
כי זה ממש קשה, ואנשים הולכים לסנוע אותך, לא משנה מה תעשי, תמיד יהיה מישהו שמצד מסוים, שיבוא ויתאב אותך על מעשייך. אני חושבת שלהיות ראש ממשלה זה לא שאהבו אותך, אלא לעשות מה שטוב להם, ואני לא יודעת אם יש לנו כבר מנהיגים כאלה, שלא חושבים מה חושבים עליהם, אלא חושבים מה טוב לעם שלהם. כן, ומה על ערבי ישראל ככה לסיכום, איך אתה תופס, כי יש כאלה שאומרים שהם לא שיתפו פעולה, והם בסך הכל רגועים, והנה הם לא יצאו לרחובות. הם מפחדים. הם מפחדים. הם מפחדים, הם מפחדים, הם בשוק, הם חגגו באותו יום, המשיכו לחגוג קצת אחרי, אבל ברגע שאנשים התחילו להיכנס למאסר, אנשים שהתחילו עכשיו לפרסם בכל מקום, שאת יודעת, יש את הסרטונים האלה שבאים אליהם לבתים ומקריאים להם והאשמות, ואנשים טוענים שהאשמות כאילו מופרכות. לדוגמה, הייתה אישה דתייה, מוסלמית, שהשוטר הגיע אליה הביתה, השוטרים הגיעו אליה הביתה, אז הוא התחיל להקריא לה את הסעיפים של מה היא עשתה. ואז הוא מתחיל להקריא לה, ואני כל הזמן מסתכל על הפנים שלה, אני רוצה לראות מה הבעת פנים שלה אחרי כל סעיף. ואז היא כזה, היא בשוק, היא בהלם, אבל היא כזה, היא עוד כאילו, היא לא בטוטל שוק. פתאום הוא אומר לה כזה, אינתידם אלא מג'מועה ארהביה, אז הוא אומר לה כזה, השתייכות לארגון טרור. היא עשתה ככה בעיניים, היא חזרה לאחורה, היא רצתה לי פה, התחילה להגיד, אני אוהבת את ישראל, בערבית. התחילה להגיד את זה, אומרת לידה, אני בישראל, אני אוהבת את ישראל. אז הם מפחדים. זה פחד, זה נטו פחד. הם ניסו לארגן איזה משהו, נכון? סמי ושניים האחרים ניסו ולא עלה. אני עכשיו דיברתי עם, יש לי לקוחה שהיא ערבייה ישראלית, המון שנים לקוחה שלי, ואנחנו מנסות לשוחח אתם, מנסות להבין דחת את הצד של השנייה. היא כלומר אומרת לי, את היהודייה היחידה שאני מדברת איתה. אמרתי, טוב, זה כבר אומר משהו על העמדות. אז אמרת, אני לא שומעת אתכם, כאילו מדי פעם, אבל אתם שקטים, מה קרה? אז היא אמרה לי, תקשיבי, אנחנו מפחדים, כל לייק מיותר שאנחנו עושים, המשטרה דופקת לנו בדלת. אז אמרת, וזה לא היה, היא אמרת, לא, זה לא היה, זה רק עכשיו, אז אנחנו פשוט סתמו לנו תפיות, אז אנחנו יושבים בשקט. אז אני מבינה מתוך השטח שהוא שקט, בגלל שהמשטרה כנראה יושבת חזק עליהם. לא יודעת אם זה טוב או לא טוב, אני אומרת את זה כעובדה. אני פחות אוהב את זה, האמת. כן, זהו, אז בגלל זה אמרתי, אני, תשמע, אני בן אדם של שלום, לי מלחמה באופן כללי, כשאני, יש לי, מי שהתחילה המלחמה, אני בחילוצים של כלבים, הבית שלי עם 10 כלבים, אז אני על כלב ומרחמת, אז אני בטח, בטח ובטח חושבת שבן אדם, גם אם הוא ערבי או מוסלמי או כל דבר אחר, צריך לחיות חיים הגונים וטובים, אבל כנראה שזה לא תמיד עובד ככה. אנחנו שמים פלסטר על הבעיה. אנחנו שמים, כן, שמים פלסטר על הבעיה, והנה זה התפוצץ. תראה, אני כן חושבת שיש איזושהי התעוררות אצל היהודים אחרי 7 באוקטובר, אני כן חושבת. אתה חושב שאצל הערבים יש איזו התעוררות? יש איזשהו שינוי? כי מבחינתם הרי, זהו, יכתבו פרק ענק בהיסטוריה הצבאית, האסטרטגית, הדתית, על ההישג האדיר שלהם. אז איך הם, מה קורה להם? הם בשיאים? הם באורות? הם שמחים. הם שמחים. הם חגגו את זה. בלב שלהם הם המשיכו לחגוג את זה. התפיסה שלהם לא הולכת להשתנות. הם מתכחשים, כאילו ממש, הם מתכחשים למציאות הזאת, שבה אנחנו מכירים במציאות שבה אנשים נאנסו, נשרפו, התעללו בהם למוות. הם מבחינתם הדברים האלה, הם לא קרו. גם אם בתוך תוכם הם יודעים שהם קרו, כי הם יודעים שהם קרו, אבל לפי התפיסה של התקשורת שאותה הם צורכים, זה לא קרה. אתמול אמרתי לך, כשצפיתי בסרטון הזה של אל-ג'זירה, שהוא איזה 17 דקות, הם פשוט לוקחים כל דבר הסברתי שאנחנו מפרסמים, ומוציאים אותנו כאלה קטנים. הם כל כך טובים בלתמרן ולשקר. הם לוקחים כל דבר, והם פשוט הופכים את הכל לסתירה. כאילו, הם פשוט היה 17 דקות של סתירה בערבית שצפיתי, השתמשו בדניאל הגרי, איך קוראים לו? דניאל הגרי, כן, הגרי. כן.
מאמין שכן. אז קחו את הקטע שלו, שעשו סקיט כזה, פרודיה, כשהוא הסתכל על הקיר, והוא כיוון על השמות של המחבלים, כשזה בעצם ימים ותאריכים, כי זה התחיל להגיד, פה המחבלים רשמו את השמות שלהם, פה הם החליפו משמרת, הוא לא בדק, ועל הדף היה פשוט רשום שבת, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, ותאריכים, כאילו כל החודש. זה היה כאילו לוח שנה ידני שהם עשו בעצמם, והוא התחיל להגיד דברים כאלה, אז הם פשוט מנצלים כל הזדמנות כזאת, והם פשוט שמים את החמש שניות האלה, הם לא צריך עכשיו לראות שתיים וחצי, שלוש דקות של צצות וטילים מתחת לבית חולים ומיטות שיש בהם קלצ'ניקוב וכל מיני דברים הזויים כאלה, זה לא מעניין. מספיק החמש שניות שאנחנו נתפסנו לכאורה משקרים. אז אני נכנסתי לעולם הזה של ההסברה כשעזבתי את הארץ והתחלתי להתעסק באגרוף, בספורט, באומנויות לחימה, ו רציתי ממש לקחת את זה לרמה הכי מקצועית שיש, עשיתי טעות, הסיבה שנכשלתי, לא רוצה לי כל כך לדבר על זה האמת, אבל הסיבה שנכשלתי זה כי לא הבנתי שיש רמות בכל דבר אז, הייתי עדיין צעיר מדי, הייתי בן 17, ואני רציתי כבר מהיום הראשון לקפוץ לרמה הגבוהה ביותר, אז אמרתי כזה, אם אני אתחיל ברמה הגבוהה ביותר, אז אני אהיה אחד מהטובים ביותר. וזה לא היה נכון, הייתי צריך להתחיל מלמטה ברמה הכי חובבנית שיש, כי אני עדיין לא יודע כלום, הייתי צריך ללכת למקום שרק מתחילים בו. ועשיתי את הטעות הזאת, והלכתי למקומות הכי טובים בעולם, נלחמתי, התארגרפתי, הלכתי מכות במשך שנים עם האנשים הכי טובים בעולם, וזה שובר לך את הגוף. והגוף לא יכול לחזור להיות מה שהיה, ואת לא חושב, את כאילו, את לא מעכלת את זה כשזה קורה, את כאילו, אתה צעיר, אתה לא יודע מה, לא, הכל בסדר, פתאום איזשהו ביום מן הימים אתה מתחיל להרגיש איטי יותר, הראש שלך מתחיל לכאוב, אתה הרי סופג בעיטות, ברכיות, אגרופים, בום בום בום, פצצות לראש, אז, וזה משהו שלא קורה ברמות הנמוכות יותר, בחובבניות, איפה שאת פשוט לומדת ולומדת, ואת עם הזמן את בונה את עצמך. אז כשגרתי בחול והתאמנתי, פגשתי לא מעט ערבים, פלסטינים, חלקם מעזה, סורים, לבנונים, ירדנים, אני היה לי קרב, היה לי רק איזה מכר אחד שהכרתי מהארץ, מעבודה שעבדתי זמנית, כאילו באיזה מסעדה, ושמרנו על קשר בפייסבוק, אני אמור לעלות לקרב, הם אומרים לי לשים דגל, כי כל אחד לוקח דגל, אז פחדתי לשים את דגל ישראל, פשוט פחדתי, פחדתי, כי את יודעת, אמרתי לך, לבנונים, סורים, זה, חלקם היו מחזבאללה, היו שניים הם היו מחזבאללה, הם פשוט באו לעשות מחנה אימונים שם, כאילו בתאילנד, לבוא לענות, כן, הם הולכים ונופשים במקומת כאלה, אז הוא היה בפוקט, הוא היה חי שם איזה שלושה חודשים, שתי דקות מהבית שלי, וגיליתי את זה אחרי תקופה כשהוא מת, אחרי תקופה כשהוא מת, המאמן ג'ורג' הוא אומר כזה שטרק חוזר הביתה, שאמרתי אותו למה הוא חוזר הביתה, הוא אומר כזה כי הוא צריך ללכת להלוויה של להוס, אתה זוכר אותה שהיה פה? הוא אומר כזה הלוויה, הוא אומר לי כזה, פתאום בחדשות אני רואה כזה ישראל תקפה איפשהו. אז עשיתי את הטעות הזאת, והרמתי את הדגל, ואז הם ניגשו אליי, ואמרו לי, מה אתה יורק לנו בפרצוף? מה, כאילו מי אתה חושב שאתה בא, אתה מדבר ככה, מה זה הדבר הזה? זה שיש לך דרכון שם, הבנו, בסדר, יאללה, מלא אנשים יש להם דרכון, יאללה, אנחנו מעבירים את זה. אנחנו עוד לא ברמה הזאת של ג'יהאד פה בתאילנד, פה תאילנד, יאללה, בוא נענה. אז אנחנו מביאים את זה לפה. אז נכנעתי, הורדתי את זה, והתחילו להגיד לי כזה, אמרתי, לא, כאילו אני ישראלי, אני אין לי בעיה עם ישראלים, וזה, אני חי איתם, וניסיתי כאילו להיות הכי ניטרלי שיש, אפילו לא לקחת טיפה, לא לפה ולא לפה, אני משם, אני חי שם, כאילו הם אנשים, מה, הם בני אדם, לא? אז הוא אומר לי כזה, אנחנו לא נפסיק עד שנרדוף אחרי כל אחד ואחת מהם, בכל מקום בעולם, אין מקום בעולם שאנחנו לא נגיע אליהם, ככה הוא עושה לי עם האצבע. ישראלים? ליהודים ישראלים, כן. כן.
לא, הוא לא ידע שאני יהודי, אם הוא היה, כאילו עוד לא הייתי, אז הייתי בתהליך רוחני ביהדות, אבל לא הייתי יהודי כהלכה, אבל לא, הם לא מקבלים, יש יהודי אחד שמתאמן שם, יהודי אמריקאי, בגלל שהוא אמריקאי ולא ישראלי, וגם מעולם לא באמת, לא גר בישראל, לא שירת שום דבר, אז הם מתייחסים אליו קצת אחרת, אבל הם עדיין קצת יורדים עליו, אני תמיד קולט את ההערות שהם זורקים לו וזה. אתה מפחד שהם יעשו לך משהו, תימור, שאתה מתראיין ברשתות, שאתה מספר את הסיפור, אתה מפחד לפעמים שזה יעלה לך בחיים, או שזה פחות מטריד אותך? תשמעי, בתקופה ההיא, אני כבר ידעתי שאם אני רוצה לעשות את מה שאני רוצה לעשות, וזה להיות חלק מהאמת, גם להצטרף לדעת האמת, לעם ישראל, ולהתחיל להיאבק עבור עם ישראל ברשתות, כי מבחינתי אז, כאילו זאת הייתה הדרך הכי טובה לעשות את הדברים האלה. אני עשיתי את זה כי ראיתי כל כך הרבה סכנה מסביב. אנשים שכל הזמן מנסים לעשות פרטנר מהצד השני, כשזה פשוט לא, זה בלתי אפשרי, אני יודע שזה בלתי אפשרי. וכמו שאני קמתי והייתי צריך ללכת ולמצוא את עצמי, אני חושב שכולם פה צריכים לקום ולעשות טיול שורשים, להבין מאיפה הם באו, כל אחד יגלה שהוא ממקום אחר לגמרי, אולי יתחבר לתרבות שלו, שיעשה טיול, אולי המדינה צריכה לקחת איזה פרויקט, לקחת ערים ערביות, לתת להם כרטיס טיסה, לא חייב שיהיה ראונד טריפ, יכול להיות וואן ווי. מה, אתה מדבר על היהודים שצריכים לעשות את זה, או על הפלסטינים? לא, אני מדבר על הערבים. על הערבים, זהו, לרגע לא הבנתי. לא, לא. ליהודים אין להם איפה ללכת. לא, זה מה שאני אומרת, אבל... כן, תשמע, זה... כי אמרתי טיול שורשים, אז בלבלתי אותך. כן, זהו, בדיוק, בגלל שאמרת טיול שורשים, אז אמרתי, רגע, אני ישר... אז כמובן שהם ילכו. שהם ילכו, כן, שהם ילכו לשורש, והם לא ימצאו את זה שם. אבל אני מניחה שהמשפחה שלך לא בקשר איתך, המשפחה הביולוגית. ברוך השם, לא. ברוך השם. המשפחה חדשה, חברים חדשים. היהודים מקבלים אותך יפה לזרותם? השם הוא חבר שלי. וואו. השם הוא החבר שלי. אני מאוד מאוד, אני מאוד מאוד מחובר להמון המון דברים שלמדתי בקבלה, ביהדות. אני מרגיש חיבור שאני לא יכול להסביר במילים, גם אם הייתי רוצה. אני לא יודע אם אני אצליח לעשות צדק לרגשות האלה שאני מרגיש עם האלוה. אני יודע שהכל לטובה, גם כל מה שרע, כל מן דעביד, רחמנא לטב עביד, כל מה שטוב, כל מה שרע, הכל הוא עושה לטובה. אין טוב ורע, זה מסובך, פשוט מסובך להסביר דברים, צריך לתת להם להתפרק, ועם הזמן כל דבר ייפול במקומו, לדעתי, כל דבר בעיתו. וואו, לעשות צדק לרגשות שלך, נראה לי זה הכותרת של מה ששוחחנו. אני חושבת שזה משימת חיינו, לעשות צדק לרגשות שלנו, ולהתעקש על חקר האמת. אני חושבת שזה משהו שכל בן אנוש צריך לעשות את זה, אפילו אל ג'זירה ברקע, בטיק טוק שברדנו. וטימור, היה לי, זה שיחה שהייתה אמורה להיות חצי שעה ועברנו את השעה, אני פשוט יכולתי להמשיך ולדבר איתך עוד, אני מניחה שזה יקרה, אנחנו נעשה לנו עוד שיחה, אבל באמת זה לא ברור מאליו להכיר אנשים כמוך וחזק ואמץ, ואני באמת מאחלת לך שתצליח לעשות צדק לרגשות שלך. תודה רבה לך, כנה לגבייך, תודה רבה. ביי, להתראות. Bye-bye. Bye-bye.